Cerritas, amigos, está detenido al lado. Dinero no compra las palabras de mi lado. Cola, banot, רוצות בצלל, אבל אני שומר נגיעה. ציציות מברסאצ'י, סמל של גוצ'י על הכיפה. כל הבנות רוצות את בית סלל, אבל אני שומר נגיעה. ציציות מברסאצ'י, סמל של גוצ'י על הכיפה. כן זהו האיש, לחם חמיתה בנתניה, גיבורי ישראל 24, בגטים נשמה עכשיו אכלת, בטוח שתחזור. כן, אה? סתם דמות, סתם טמבל שצועק פה איך ידל. אגב, כבר יש לי 5,000 עוקבים, אחי. פחות משעה. דניאל יונה, תחזיר לי עוקב בעמוד החדש. תקשיב, אחי, אם תיתן לי כאן לייק, אתה תקבל ממני עוקב בעמוד הזה. אבל לא לשכוח גם לעקוב. אם אתם רוצים עוקב, תכתבו לי כאן למטה ואתם תקבלו. אני מחזיר רק ל-300 הראשונים. כן. אוהב אתכם, שבת שלום. חברים, הגיע הזמן לספר לכם! שחזרתי לטיקטוק! סקילר ישראלי. תודה. קבלו משהו יפה, אם אתם אהבתם תתנו כאן לייק. אב של היום, לא כל כך קר, רואה סרטון של הפשע, עוד אחד נפל, דעה בולשת, רואה קצת מאורפל, השוטר עליי ואני זועק אבל, למה את הבלש פגשתי לפשע לא פגשתי.
סקילר ישראלי. לא סקילר ישראלי. אתה זמר עולמי. היי, זה חברים, בקרוב מאוד. הולך להיות משהו מטורף. תחכו לזה. חיים שלי, הכל יהיה בסדר, תגידי לי מילים שיחפו את הכאב שלי לפני שזה נגמר. יפה שלי, את לא יודעת כמה הלב שלי. פיומי, מי שמו פרה סו קזה פסיסטיו הנטפליקס. Nós já tava sem roupa e nem começou o filme. תקופה שלא תחזור, וטוב שכך. זה סקילר ישראלי. בלי שטויות. דניאל, באמת יש לך חברה? סימן שאלה. התשובה היא כן, היא טיקטוקרית, כולכם מכירים אותה. החלטתי שעדיין לא לפרסם אותה, שלא נפרסם את זה, ואנחנו מסתירים את זה כרגע. לא כי יש לנו ממה לחשוש או משהו כזה, או מה שיגידו עלינו, פשוט אנחנו רוצים את השקט שלנו. זאת מישהי שבאמת מוצאת חן בעיניי, וככה דיברנו והכרנו. וזהו, אגב היום אני נפגש איתה, אז תאכלו לי בהצלחה, בפעם הראשונה, כן, ביי ביי. איך אתה מכיר אותי אחי? לא יודע, אני ראיתי אותך, אני שמעתי אותך במשחקים וזה, פתאום ראיתי אותך, לא זיהינו אותך. אבל לא איך, יש לך טיקטוק, יש לך טיקטוק? היי, מולה באחותי, בטלפון. אה, מה חופה. אני אשר אותו, אח שלי! אופו, אופו, אופו. זה אני יהיה, באמת לא התכוונתי להרשים. לא, לא, הם גידלו אותי יפה עם כפית זהב בפה, בגלל זה אני יוצא כזה טעים. I'm a genius.